ברדוגו, בוקר טוב. בוקר אור, שי וטל. אז פתחנו עם תמיר מורג, ברשותך נפתח בעניינים מדיניים, לגבי עסקת חטופים, שאולי מתחילה שוב להתחמם. מה אתה יודע לומר לנו הבוקר הזה על התנעת המהלך הזה, אם בכלל? ראשית, יש תשובה של החמאס. תשובה של החמאס, שפגיעה אחרי תקופה ארוכה, אני לא זוכר, נדמה לי, אמרו כמעט חודשיים מאז הפעם האחרונה שהחמאס דיבר, כמעט חודש וחצי מאז שביידן הציג את המתווה שלו, שימו לב, שישה שבועות, נדמה לי מחר זה שישה שבועות במתווה ביידן. כמה דברים קרו, אחד, ישראל חיזקה את הכוחות שלה בציר פילדלפי, מה שמביא את המצרים להיבהל עוד פעם. בפעם הקודמת, להזכירכם, הם רצו למנוע את הכניסה שלנו לרפיח והתניעו את אותו מסע ומתן שלא צלח. היום אנחנו יושבים על ציר פילדלפי, דבר שמאוד מאוד מציק למצרים וגם לחמאס, עורק החיים שלהם נעצר. וגם האמירות על כך שהפעולה ברפיח עומדת להסתיים. אני דרך אגב אומר שהפעולה ברפיח ייקח לה עוד זמן, בניגוד לאומרים שהיא תסתיים עוד קצר. תשמע, אתה אומר כאן דברים מפתיעים, כי אנחנו שומעים כבר תקופה ארוכה, גם מראש הממשלה, גם מהרמטכ"ל, דיברים על כך שהשלב העצים עומד להסתיים, ואנחנו הולכים לקראת השלב הבא, אולי עם פנים קדימה לכיוון הצפון. אתה אומר שכל הדיווחים האלה לא נכונים? בדיוק מה שאת... בדיוק, אני לא אומר שהם לא נכונים, בדיוק מה שאמרת, אנחנו שומעים תקופה ארוכה. זה לא... גם ראש הממשלה דיבר על זה בין היתר. גם אם ראש הממשלה דיבר, כשהוא היה באוגדה בפיקוד דרום בתחילת השבוע ונפגש עם מפקדי האוגדות, בנוסף למטכ"ל ולשר הביטחון, הוא נפגש גם עם מפקדי האוגדות, יש פער גדול מאוד, לפי המידע שלי, בין מה שנאמר שם לבין המציאות שניסו לתאר, אבל בוא נגיד את זה כך, אומרים הרבה מאוד זמן וזה לא קורה, כיוון שאנחנו בעיצומה של עבודה מאוד קשה, לפחות לפי הידוע, לפחות לפי מה שנועם אמיר חברנו יכל לדווח, כולל בציר נצרים. אז עכשיו כשהלחץ שלנו גם על ציר פילדלפי שמפריע למצרים וגם ההתקדמות הצבאית המאוד מאוד גבוהה, החמאס חוזר לשולחן כדי לעצור את ההתקדמות של צה"ל, ואם הוא היה אומר כן, מקבל אני את העסקה, הייתי אומר לכם, יש לנו איזה סוג של תחילה ואיזה סוג של אולי אפילו מסע ומתן, כי כולנו רוצים להחזיר את החטופים ולהביא אותם לארץ. ושימו לב מי מוביל את כל המהלך הזה. במהלך כל השבוע הזה רונן ברגמן, ידיעות אחרונות והניו יורק טיימס מובילים מהלך. מי מאמר בתחילת השבוע על הקטרים שמתווכחים על המילה including, כן יש לה מינוח כזה, לא מינוח כזה, הכל ידיעות אחרונות, רונן ברגמן, ניו יורק טיימס. לאחר מכן אותו דיווח ממש מטורף על עימות בצמרת של צה"ל, והיום הכותרת הראשית בידיעות אחרונות, שוב פעם של רונן ברגמן עם הניו יורק טיימס כנראה, שאומר שבעצם יש עימות בין הדרג הצבאי לדרג המדיני. ויש לו כאלה מקורות כל הזמן, זה הדרג הצבאי שאומר שהוא בעימות עם הדרג המדיני, שהוא יודע שהוא קיבל את העסקה הקטרית, שהוא מבין טוב יותר מהחמאס, אבל אף אחד לא יודע מי הם, כן? אף אחד לא יודע מי הם, ויוצר לכאוס מאוד גדול. אני בעיניי, אם זה נכון, אז איך אומרים? אז יעמדו האנשים, ובואו, זה עסקה של חיים ומוות, קיומה של ישראל וגם קיומם של חטופים, ואירוע מאוד גדול, וידברו בשמם אותם בכירים. ואם לא, אז לפי דעתי הצבא צריך לטבוע את, כי ממש מאשימים שם קצינים בכירים באמירות שגובלות בדברים מטורפים לגמרי. קרע בין הדרג הצבאי, בין הרמטכ"ל, קרע בין הדרג הצבאי לבין הדרג המדיני. מי שקורא את הדברים האלה פשוט נחרד. אז ברדוגו, אם רונן ברגמן מפרסם את הדברים האלה, ויש לו מן הסתם גם מקורות בצה"ל, יכול להיות שהוא מנסה לקדם איזושהי אג'נדה של בכירים בקצונה הישראלית בתוך צה"ל שרוצים לפמפם את הידיעות האלה על כך שיש קרע בין הדרג הצבאי לדרג המדיני? אני שמח שבדיוק
מה שנקרא, כיוונת ודייקת את הדברים שלי. בוא נשים את הדברים בצורה מאוד ברורה. צהל פועל ברפיח, חמאס לא העריך שאנחנו ניכנס לרפיח, חמאס לא העריך שאנחנו נפעל בכזו עוצמה בהמשך המלחמה, הוא היה בטוח שאנחנו בסוף המלחמה. המצרים היו בטוחים שאנחנו ניתן להם לעשות ככל העולה על רוחם, כולל זה שהם קידמו כל מיני טנקים ומערכות אחרות לגבי ציר פילדלפי, איזשהו עורק חיים במערכת. האמריקאים מאוד צריכים איזשהו הישג מדיני, וכל זה חובר ביחד לתשובה שגם ברגמן בכתבה שלו, שהיא כאילו הכי אוהדת את העניין, כן, וגם ההדלפות שמגיעות בתוך, אני לא יודע ממי הוא מקבל אותם, אומרות שזה משהו להתחיל את המסע ומתן, משהו להתניע אותו. אומרת, אין פה איזו הסכמה שאנחנו אומרים, יש לנו יכולת, קיבלנו את רשימת החטופים שאמורה להשתחרר, קיבלנו ידיעה על כך שכל החטופים השתחררו. לא, יש איזו נקודת אור, שבנקודת האור הזו, כך אנחנו יודעים, מתחיל תהליך שמצפים לתשובת חמאס, וכל העם עומד, מה שנקרא, בציפייה. אני מאוד רוצה שמתווה ביידן יתקיים כדי שיחזרו חטופים הביתה. אני מאוד לא תולה תקוות במהלך הזה, כן. שבעצם היינו בו יותר ויותר מדי פעמים בתקופה האחרונה. כן. ברדוגו, תן לנו בבקשה טריזר, הבטחה למה אתה מכין לנו היום בשש בערב על המסך. ראשית, יש לנו את הצוות הרגיל, פרופסורים שלושה, סממיין, פרופסור סמיאן דרש, פרופסור נגל, פרופסור סיבוני, שני דוקטורים, טאוב ודוקטור אמיר בוחבוט ודורון כהן אחד, ובחלק השני מירי רגב שוברת שתיקה לאחר חודש ומשהו, כן, מירי רגב תגיע לאולפן לרעיון, אני חושב שרעיון ראשון אחרי שהייתה אז בפטריוטים, ממש בהתקפה, מגיעה אלינו. המרואיין השני יהיה מהעולם החרדי, אנחנו בודקים מי יהיה רלוונטי טוב יותר להיום, בציפייה שאנחנו, יהיה לנו גם הרבה מאוד דברים ומערכות ש... איך אומרים, שינתחו את השבוע. אני רוצה רק ברשותכם להגיד עוד דבר אחד, יש לחץ גדול על ישראל לסיים את המלחמה מהרבה מאוד כיוונים, ותתפלו, כולל הבנות של האיראנים שכרגע מלחמה לא משרתת אותם, והם יכולים לאבד את הפרוקסי הגדול שלהם בצפון, כי ישראל מעבירה מסרים מאוד מאוד חזקים שכל האופציות על השולחן, ואופציית החיסול חיזבאללה היא המועדפת עליה היום. אוקיי. יפה. ברדוגו יעקב, נתראה היום בשש על המסך. תודה רבה. תודה.